אין מה לעשות. אנחנו פה בבית המדרש לזכר יצחק וטליה, אמא השם ייקום דמם. היום יום רביעי, יום שמיוחד בעניין הזה של הר הבית, מבחינת העליות של יצחק, השם ייקום דמו, שהזכרנו אותו. אבל עכשיו כבר יום רביעי הזה התפזר. אליעזר מגיע לנו כל יום, אז זה יום רביעי, וסף לרנר מגיע כבר בימים אחרים, היום זכינו שהוא מגיע איתנו. לכן אני חייב להזכיר את... אני חייב להזכיר את העליות של יום רביעי, בגלל שסוף סוף ביום רביעי אני עולה עם אסף אחרי הרבה זמן שכבר אני לא יודע ביום רביעי שעליתי איתך. אבל אם הזכות, והזכות היא, כדי שהגיע מהגולן, הגיע מה... זכות שלנו להיות פה. מהצפון, הזכות של כל עם ישראל שכל אחד עולה. כל הזכויות האלו, הכל מצטרף ביחד לעלייה אחת כזאת חשובה עם כל כך הרבה זכויות, אז זה באמת עלייה מיוחדת. העלייה הזאת זו העלייה היחדה בשבוע. נכון. הוא חושב, כל יום זה יום רביעי. כן. אז באמת. אני צריכה לברך שאבומה. בסדר. אז בכל אופן, אז אנחנו נמצאים כזה ביום מלא, כל כך עתיר זכויות. אז אנחנו גם נזכיר קצת עניינים שפרשה מיוחדת, פרשה שבוע היא ארוכה, יש אחרי מות יש קדושים. אז פרשת קדושים, הפרשה מתחילה ודבר השם אל משה לאמור, דבר בני ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו. יש לנו מצוות עשה מהתורה להיות קדושים. ולמה קדושים? כי קדוש, אני השם אלוקיכם. השם אומר, אני קדוש. אני רוצה שגם אתם תהיו קדושים. מה הקשר? הוא קדוש, למה שאנחנו צריכים להיות קדושים? אז מי שמתחילים לקרוא את המצוות של הקדושים, והקשר ביניהם, אני לא יודע, יש הרבה, נאמרו הרבה דברים, וקישרו המדרשים, גם על דרך ההלכות שנלמדים מכל מיני חיבור של שתי מצוות, איזה עם זה, ובתוך הדברים גם נכנס גם מצוות בין אדם לחברו, בין אדם למקום, הכל מעורבב. זה בא ללמד אותנו, אם אתם רוצים להיות קדושים, יש חלק שחושבים שבין אדם לחברו זה העיקר. אז אולי זה דבר עיקר מאוד חשוב, אבל שוכחים שיש בין אדם למקום. יש כאלו שאומרים, טוב, בין אדם לחברו זה באמת לא העיקר, הרי זה... אין בין אדם לחברו שחייבים על זה קראת, אין בין אדם לחברו שזה סקילה. אז זה פחות חשוב, רק בין אדם למקום. לא, קדושים תהיו. קדושים תהיו זה גם בין אדם לחברו. צריך לדעת, אין בתורה שלנו חילוקים. וגם בתוך בין אדם למקום. יש כאלה שחושבים שמספיק רק דבר הזה, בין אדם למקום, דבר הזה. התורה שמה בפסוק אחד, את שבתותיי תשמרו ומקדשי תיראו. כי להיות קדושים לא מספיק לשמור שבת, צריך ללכת למקדש. להיות קדושים לא מספיק ללכת למקדש, מקדשי תיראו, צריך גם לשמור שבת. מי שרוצה להיות קדוש, הכל בא ביחד. אין כזה דבר חצי חצי. קדושים תהיו, הכל בא ביחד. ואנחנו מאוד מאוד רוצים להיות קדושים ולקיים את המצווה. ויש מקום אחד שגם צריך להיות שם הקדושים. שבתותיי תשמרו ומקדשי תיראו, מקום המקדש. אז אנחנו נמצאים פה, נמצאים, מקיימים מקדשי תיראו. ומקדשי תיראו, אז כתוב שזה אחד מהדברים, בתורת כהנים ובפרשת השבוע, מקדשי תיראו זה לא ייכנס להר הבית מקלו במנהלו, באפונדתו, באבק שעל רגליו. כלומר שמקדשי תיראו מדבר על הר הבית. אז כשכתוב מקדש, הרבה פעמים הכוונה הר הבית. מתאים למה שיש במחשב שאני לומד דף היומי, יש בתחילת ירושלת הבבלי ביום הכתוב, יש מחלוקת מה זה הבירה. אז אחד אומר שכל הבית כולו קרוי בירה. כל הבית. בירושלמי זה קוראים לזה כל הר הבית. כל הר הבית נקרא הבירה. אז יש כאלה שחושבים שאולי זה באמת מחלוקת בבלי וירושלמי, אבל לא ככה. כשהר הבית והמקדש זה... שתיהם אותו, מדובר על אותו מקום. איפה רואים את זה עוד פעם? את אותו מחלוקת בין הבבלי והירושלמי. שכתוב שאיפה ש... לכיוון התפילה. היה עומד בארץ ישראל מתפלל לכיוון ירושלים. היה עומד בירושלים, חוץ לארץ לכיוון ארץ ישראל. ארץ ישראל לכיוון ירושלים. ירושלים לאיזה כיוון? אז בתלמוד בבלי כתוב מתפלל לכיוון בית המקדש. בירושלמי כתוב, היה עומד בירושלים מתפלל לכיוון הר הבית. חולקים הבבלי והירושלמי? לא. הירושלמי הוא קורא לזה הר הבית, והבבלי קורא לזה בית המקדש. ועל פי הפסוק, מקדשי תיראו, שמקדשי תיראו, מתרגם את זה התורת כהנים, לא ייכנס להר הבית, במקלו, ממנהלו, באפונדתו.
ובאמת, על כיוון התפילה בכותל. זה אולי לימוד זכות קצת על כיוון התפילה בכותל, כן? עכשיו, במדרש רבה, בפרשת בו, מדבר על פסוק שכתוב בפרשת ויחי, כתוב שם ככה, שאברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, נתת לי כל כך הרבה מתנות, הכל טוב, אבל אם אתה לא נותן לי בית המקדש, תק על תק כמה, שתק על תק כמה זה שטח הר הבית, לא נתת לי כלום, אומר לקדוש ברוך הוא, אני נותן לך שנאמר, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך. איך הפסוקים מסתדרים? לדרשנים פתרונים. אבל רק צריך לשים לב, עוד פעם הלשון, בית המקדש תק על תק כמה. אז אנחנו פה נמצאים, יושבים פה בהר הבית, יושבים בבית המקדש. אבל איפה בבית המקדש? במקום בבית המקדש שמותר לשבת בו. בעזרה, שזה מרכז בית המקדש, השדה, החצר שבמרכז בית המקדש, שם אסור לשבת. אנחנו נמצאים בבית המקדש, אנחנו יושבים בבית המקדש, איפה שמותר לשבת. אנחנו, בבית המקדש יש חלקים, יש חלקים שמותר לתמי מתים להיכנס, ויש חלקים שאסור לתמי מתים להיכנס. אנחנו יושבים בבית המקדש, איפה שמותר לנו כתמי מתים להיכנס. אז אנחנו נמצאים בבית המקדש, ומודים לשוכן במקדש, לשוכן במקום הזה, מודים שזכינו לעלות לבית המקדש היום, ומבקשים מהשוכן במקדש שיעזור לנו להתקדם הלאה, ולבנות את הבית הגדול והקדוש במרכז בית המקדש, בשמחה, במהרה, בימינו ובידינו, אמן.